ערב טוב, קו שבט, תשע"ג. אנחנו נמצאים במוסדות זיכרון אסתר, ברשות מורנו ראש הכולל, הרב הגאון הרב בנימין הראל, ברשות האברכים היקרים. אנחנו נמצאים 30 יום, קצת פחות, קודם החג, חג הפורים, וכידוע 30 יום קודם החג שואלים בהלכות החג. אז לכן אנחנו נבאר בקצרה כמה יסודות בדיני פורים. היסוד הראשון שנדבר עליו היום זה ההבדל בחיוב קריאת המגילה, החיוב בקריאת המגילה בין פורים דמוקפים, מה שנקרא, לפורים דפרזים. כל אחד יודע שיש פורים דמוקפים ופורים דפרזים. פרזים קוראים בי"ד ומוקפים קוראים בט"ו. יש פה נידון בשולחן ערוך תרפ"ח. השולחן ערוך פוסק בסימן תרפ"ח, מביא פה השולחן ערוך ככה: כרכים המוקפים חומה מימות יהושע בן נון אפילו אינם מוקפים עכשיו, קוראים בט"ו. אפילו הם בחוץ לארץ, ואפילו אין בהם 10 בטלנים. אפילו אם אין בכרכים המוקפים חומה 10 בטלנים, פירוש בטלים ממלאכתם ועוסקים בצורכי ציבור, קוראים בט"ו. קריאת המגילה שקוראים במוקפים זה אפילו אם אין שם 10 בטלנים. אומר פה המשנה ברורה במקום, ויש מהראשונים שחולקים על זה. אומר שער הציון, מי זה? הרמב"ן והרשב"א. הוא מביא עוד כמה, אבל היסוד זה הרמב"ן, והוא כותב: וסבירה להו דבכרך המוקף חומה, כרך שמוקף חומה, אם אין בו 10 בטלנים, קוראים בי"ד. זאת אומרת, יש מצב שתהיה עיר מוקפת חומה, ואפשר לשאול חידה, איך יכול להיות עיר מוקפת חומה וקוראים בי"ד? לכתחילה, אם אין בה 10 בטלנים. מוקפת חומה, אין דין לקרוא בט"ו. ויד אפרים, אומר המשנה ברורה, מצדד יש לחוש לשיטתם לקרוא גם בי"ד. זאת אומרת, לא יצויר עיר כזאת, חס ושלום, בירושלים, יקרה מקרה שאין 10 בטלנים, אין דין לקרוא בירושלים, אין דין לקרוא בט"ו. היד אפרים אומר לקרוא בשתיהם, ככה המשנה ברורה, אבל החזון איש חולק עליו, הוא אומר לא צריך לקרוא בשתיהם, מה אפשר. אנחנו ננסה לבאר עכשיו מהי פליגה ביסודות, נראה את היסודות בחיוב קריאת המגילה, מה ההבדל בין פרזים למוקפים, ואז נראה בעצם במה נחלקו. במה נחלקו פה הראשונים עם השולחן ערוך, שזה הרמב"ן בעצם, נחלק פה עם השולחן, הרמב"ן נחלק. שהרמב"ן סובר שט"ו קוראים קריאת המגילה, אפילו אם, זאת אומרת שהשולחן ערוך פוסק שתמיד קוראים בט"ו. ואילו הרמב"ן סובר שלא. אם אין 10 בטלנים, אז לא קוראים בט"ו, קוראים בי"ד. מה באמת המחלוקת בפוסקים הזאת שכתובה פה? אומר פה, אז ראיתי את הרמב"ן, לא הביאו אותו, שהרמב"ן ארוך, סך הכל על מסכת מגילה יש רמב"ן כמה דפים, פרק ראשון ושני, ועל הדף הראשון יש רמב"ן ארוך, והרמב"ן מעריך מאוד, הוא כותב ככה הרמב"ן: אני תמה מאוד, זה הלשון של הרמב"ן, הלשון הזה מובא גם בבית יוסף, גם בר"ן, ברמב"ן זה הכי ארוך, הכי מפורש. מה ראו על ככה ומה הגיע עליהם לעשות ישראל אגודות במצווה זו? למה עשו את המצווה הזאת של פורים אגודות? התורה אמרה משפט אחד, אין כאן לא תתגודדו, כי ביומה הרי כתוב שאין לא תתגודדו, שיש 2 בתי דינים ו2 ערים, אז אין פה לא תתגודדו. אבל למה לעשות את זה לכתחילה? מצווה אחת בירושלים במוצאי שבת, בעזרת השם בעוד 3 שבועות, אין כלום בליל פורים הזה. ביום ראשון גם כן, במוצאי יום ראשון אנחנו מסיימים את הפורים שלנו פה בפרזים, מתחיל בירושלים. לא קרב זה פורים שם, זה רבי נתן נטייה, רבי לא אמר לא להספיד בשתיהם וכולי, עשו כמה הלכות, אבל מבחינת חיובי המצוות אין לנו את כל המצוות שיש ביום י"ד, אין בט"ו, אין. למה עשו את זה ככה? לעשות אגודות? למה עשו את זה מלכתחילה בצורה כזאת? תהיתי רב שולם, מה באמת
שמעת את השאלה הזאת פעם? או שאיך השאלה? זה, כל אחד שואל את זה, אבל הוא מבין, ככה היה המציאות, נוח אומר ככה כתוב במגילה, פשטו את הדברים, זורמים עם זה, זה המגילה אומרת, שושן, אבל לא היה לנו משהו ברור, איך באמת לא חשבו על זה מלכתחילה לעשות דבר כזה. אתה אומר, יצא ככה, אבל זה לא שזה יצא ככה, יש פה קביעות, חכמים קבעו את זה, אז למה? בשושן הוסיפו יום. בשושן הוסיפו? יש עוד, כן. מה זה הוסיפו יום? כתוב שנוח של שושן, המלחמה הייתה בי"ד, אז הנוח שלהם היה בט"ו, אז עשו בט"ו. ושל הפרזים, המלחמה הייתה בי"ג, הנוח היה בי"ד, אז עשו בי"ד. אז שושן, איפה כתוב מוקפים? שושן ופרזים, שושן אתה אומר, זה דין, זה שם היה הנס בשושן. חוץ לארץ, פרס, שושן. שם היה הנס, שם עשו את זה, אבל איפה כתוב מוקפים? הרמב"ן אומר, נגיע גם לגמרא, בזמן שיהיה לנו ככה דברים שקשורים רק לנושא הזה. כותב הרמב"ן, ושמא בשושן היה הנס בי"ד, ונוח בט"ו קבעו ליום שהתחילו בו. וכיוון שעיקר הנס היה, הוא מביא טעם ראשון, שהטעם הראשון הוא כותב, שכיוון שעיקר הנס היה בשושן, קבעו איתו מקומות הנכבדים. מקומות הנכבדים, מה זה המקומות הנכבדים? מקומות שמוקפות חומה זה מקומות נכבדים. זה מקומות נכבדים, ושאר כל העיירות שהנס היה בי"ג והנוח בי"ד, אז עשו את זה רק בי"ד. אומר הרמב"ן, ואין טעם זה מתוק בעיניי כל כך. כלומר, לבוא ולהגיד שמקומות הנכבדים עשו את זה כמו שושן, אז לכן החליטו שהמוקפים יעשו אותם כמו שושן. הרמב"ן עצמו כותב טעם אחר, וזה הטעם היסודי שזה ילווה אותנו במהלך הדברים. נראה אני אומר את הרמב"ן, נראה שהשולחן ערוך, רבי יוסף, לא למדו ככה, למדו אחרת, אבל את הרמב"ן, כי שער הציון הביא אותו. יש פה מבחן בכולל גם על שער הציון. תפרש פ"ח יש שער הציון. שער הציון מביא שזה רמב"ן, ראיתי רמב"ן ארוך, קראתי אותו היום, וראיתי את הדברים האלה. אומר הרמב"ן, נראה לי טעם כזה, כשציווה אחשוורוש להשמיד. מי ששמע את הרמב"ן הזה פעם יכול להגיד לי, כי אני שמעתי פעם ראשונה, ראיתי דבר כזה. זאת אומרת, לא ידעתי אף פעם שיש רמב"ן כזה, שכותב דברים כאלה מפורש. כי הבית יוסף לא הביא אותו, את הרמב"ן הזה. אומר הרמב"ן, כי כשציווה אחשוורוש להשמיד ולהרוג, היו הפרזים והעיירות שאין להם חומה בסכנה גדולה. תארו לכם, אחשוורוש עכשיו שולח איגרות, כל הפרזים, סכנה גדולה. יותר מן המוקפים. הם הרגישו שהם בסכנה, אין לנו חומה, אין לנו... מה עושים? פרזים. כי כשהגמרא מסתפקת במגילה לגבי טבריה, אז הגמרא שואלת, האם ים חומתה? זאת אומרת, כי זה פרוז, אין לה לשמירה. הפרוזים היו מאוד מבועלים. ולאחר מכן, בשנה הראשונה שהיה פורים, אחרי שנגמר כל הסיפור הזה, אחרי שנתיים, שלוש, כל הפרזים אמרו, רגע, היה פה נס גדול. היינו בסכנה גדולה, אנחנו חייבים לעשות איזה זכר לנס הזה, זה לא ייתכן. התאריך הזה י"ד באדר, זה לא ישתכח כל כך מהר, אנחנו חייבים לעשות לזה זכר, בואו נעשה קביעות. וקבעו לעשות יום שמחה בפורים, לקרוא את המגילה, והוסיפו את כל החיובים שאנחנו יודעים בפורים. אבל מוקפים לא עשו כלום. זה אתם ידעתם? הרמב"ן אומר שהמוקפים לא עשו פורים. המוקפים לא עשו כלום. אבל אחר הזמן שהקדוש ברוך הוא העיר את עיניהם ומצאו סמך מן התורה, עמד מרדכי ובדינו וראו דבריהם של פרזים. המוקפים זה נספח לפרזים, אומר הרמב"ן. ראו דבריהם של פרזים שראוי הנס הזה לעשות לו זכר, וקבעו אותו על כל ישראל, שכולן היו בספק להשמיד ולהרוג, וראוי להקדים פרזים למוקפים, משום שהיה ניסם גדול יותר, ושהם התחילו במצווה. זאת אומרת, הרמב"ן פה אומר שהנס של הפרזים היה גדול יותר, הם יותר חשובים, אצלהם זה התחיל. לפיכך קבעו חכמים יום טוב של פרזים ביומן, ושיהיה יום מיוחד להם, זה לשון של הרמב"ן, יהיה יום מיוחד להם, וקבעו. זאת אומרת... הפוך, אז עכשיו עוד יותר. בגלל שהכל אחרי הפרזים, אז הם לא מוקפים, הפוך, תעשו כמו הפרזים. אז הפרזים, קודם כל, אנחנו רואים דבר כזה. פרזים, אנחנו רואים... מה כתוב ברמב"ן?
כתוב ברמב"ן, אומר האספת זקנים דבר כזה. אומר האספת זקנים שבאמת עיקר הנס של פורים זה פרזים. רק המוקפים של ט"ו הם עשו את זה כדי להסמיך על שושן. כדי להסמיך את זה, להסמיך על שושן. זאת אומרת, הם עשו ט"ו כדי להסמיך, מה פשט כדי להסמיך על שושן? אז פה אנחנו ניגשים לגמרא. מגילה, דף ב', מסכת מגילה, צריך ללמוד אותה, את כולה, מתחילתה ועד סופה. דף ב' אומרת הגמרא שם, הגמרא מבארת, שם כתוב, הגמרא שואלת, ואמה בי"ג, תכף נתעסק בגמרא יותר, קודם כל נבאר את האספת זקנים, שהוא אומר, ואמה בי"ג, הרי הגמרא אומרת, ואמה בי"ג, אולי נעשה את מוקפים בי"ג, למה אתה אומר בט"ו? תרץ את הגמרא כשושן. מה הפירוש כשושן? זאת אומרת, אין בכלל מעלה מיוחדת לפורים של מוקפים מצד עצמם. אין להם איזה מעלה. כל הקביעות של מוקפים זה רק זכר לנס של פרזים. אז אם ככה, אתה לא יכול לפגוע ביום של הפרזים. הפרזים זה היום שלהם י"ד, אתה לא נוגע ביום הזה, זה היום שלהם. לכן, למוקפים אתה לא שייך לעשות בי"ד, כי י"ד תפוס, מה שנקרא כבר המקום תפוס. זה מיוחד להם, זה מיוחד לי"ד. לכן הרמב"ן באמת מדגיש שיהיה יום מיוחד להם. אז לסיכום, מה שיוצא פה ככה מסכם המעגלי צדק, הוא מסביר ככה פשט. הוא אומר שבאמת מה שאתה רואה שיש יום מיוחד לפרזים זה... הוא מחדד את זה קצת, הוא אומר שזה לא... זה לא שזה מראה לנו שזה זכר, זה שעושים לו יום מיוחד לפרזים, זה לבד לא מספיק להחשיב את הנס של הפרזים. זה שאתה עושה לפרזים, כי גם ליום ט"ו יש יום מיוחד. יום ט"ו זה שלנו, זה יום מיוחד למוקפים. הנקודה מסביר המעגלי צדק שעיקר הנס היה בי"ד. עיקר הנס מתי היה? עיקר הנס היה בי"ד, אז לכן אתה מקבל, י"ד זה עיקר הנס, אז מי באמת חוגג בעיקר הנס? זה הפרזים חוגגים. למרות שבתשבץ הוא מביא שזה לא, כתוב שזה באמת הדגש המיוחד להם, אבל בכל זאת, מה שיוצא לסיכום מדברי הרמב"ן, המעלה, כן, המעלה הזאת של פרזים, שאנחנו, הרי הפרזות, זה נקבע ביום שהיה עיקר הנס, זה רואים ברמב"ן, זה עיקר הנס היה בי"ד, אחרי זה נוסף עוד. עיקר הנס היה בי"ד, זה היה מיוחד ביומו, המיוחד שלו, זה היום שלו, לא נוגעים בו, אף אחד, אל תוסיף לי עוד אנשים, רק הפרזים, ועוד נקודה שזה הוקדם, זה קודם לט"ו. זה יותר קודם לט"ו. לכן באמת, מובנת הגמרא. הגמרא בדף ב' עמוד ב', בקצרה הגמרא שואלת 4 שאלות. מינא נמילה. הגמרא שואלת, מינא נמילה. מאיפה אנחנו יודעים את כל העניין הזה, מגילה נקראת ב-11, פרזים, מוקפים, מאיפה? אז הגמרא אומרת, לידי פרזים בי"ד, אז מוקפים בט"ו. אומרת הגמרא, איך אתה זה? כי הרי לא כתוב בתורה מוקפים, לא כתוב במגילה מוקפים. הגמרא אומרת, מדי פרזים בי"ד, אז אני מבין שמוקפים בט"ו. אז שואלת הגמרא, מי אמר לך מוקפים בט"ו? אולי מוקפים בכלל לא צריכים לקרוא. גמרא, דף ב' עמוד ב', אולי מוקפים בכלל לא יקראו. מי אמר שיקרא? איפה כתוב במגילה שצריך לקרוא? אומרת הגמרא, ולאו ישראלינו? מה, הם לא ישראלים, הם לא יהודים? הם גם צריכים לקרוא. אז אומרת הגמרא, אז אם ככה, אז אולי יקראו יומיים. מי אמר לך דווקא ט"ו? אז אומרת הגמרא, לא, להיות עושים את ימי הפורים האלה, את יום 14 ואת יום חילק. אז אתה לא יכול לקרוא. זאת אומרת, שואלת הגמרא, אז אולי מוקפים מתי שרוצים יקראו, מה שרוצים יעשו. אז אומרת הגמרא, בזמניהם. זמנו של זה לא כזמנו של זה. אז הגמרא שואלת של הרביעית, אז שואלת הגמרא, אז אולי בתלסר, בתלסר, אולי ב-13, אומרת הגמרא, כשושן. מה הפשט? מה המקשן, מה תרצה? 4 שאלות. הגמרא שואלת, דף ב' עמוד ב', שואלת מתרצת. הגמרא, המקשן הבין שי"ד נותנים אותו רק לפרזים, זה ברור. הכל לפי הרמב"ן, עכשיו הרמב"ן למד הגמרא. אבל לא נאמר דין מיוחד שהפרזים יהיו קודמים. עד עכשיו אמרת לי שצריך שיהיה דין מיוחד לפרזים, אבל מי אמר שצריך להיות קודמים?
לכן הוא שואל אותו, והמה בתלסר, כי הוא לא הבין שצריך, אני מבין שצריך להיות להם יום מיוחד. אבל מי אמר לך שהם צריכים להיות גם קודמים? אולי בתלסר, אולי ב-13, ואז מה כבר מתרץ כשושן? מה הפירוש כשושן? הפירוש הוא שאתה צודק, הם באמת צריכים להיות קודמים. מה ששאלתי אותך, אולי בי"ג, זה לא בגלל, זה בגלל שחשבתי שבאמת שלא צריכים להיות קודמים, אבל אחרי שאני מבין שהפרזים כן צריכים להיות קודמים, אז אני אומר לך שכשושן הפשט הוא, אין לי תאריך אחר. התאריך שיש לי, שעומד לפניי, זה או ט"ו או י"ד. י"ד תפוס לפרזים. ט"ו זה היה בשושן, אז בוא נעשה כמו שושן. אתה רואה שזה המציאות גם עד היום. שפרזים באמת נשארים בט"ו ומוקפים, שפרזים בי"ד ומוקפים בט"ו. זה ככה מסביר הרמב"ן. תכף ננסה לראות איך זה מסתדר עם הזה. עכשיו, אומר הטור כאן בתרפ"ח. תרפ"ח, כותב הטור, מביא פה הבית יוסף את כל מה שדיברנו, מביא את השאלה, ואיקה למדק, למה חילקו מצווה זו לימים חלוקים, כל השאלה שאמרנו, מביא את הר"ן, אבל הבית יוסף עצמו כותב, הבית עצמו הוא כותב ככה, הוא אומר נכון שלפי רבי יהושע בן קורחה, שם בגמרא, קבעו, כן, קבעו מוקפים לט"ו, כן, כמו שושן, לפי רבי יהושע בן קורחה, אומר הבית יוסף לתנא דידן, כיוון שמצווה זו הוקבעה, ככה הוא כותב, שהטעם, בגלל שהמצווה הזאת, מתי יעשה את המצווה הזאת? כל הנס הזה הרי היה בחוץ לארץ. זה הסיבה, אומרת הגמרא, שלא אומרים הלל בפורים, שתי תירוצים, או שהמגילה זה ההלל, ואנחנו לא יכולים להגיד עבדים, הקטי עבדי אחשוורוש הר"ן. אנחנו עדיין עבדי אחשוורוש. ההלל נאמר שאתה, הללו עבדי השם ולא עבדי פרעה. פה מה תגיד? הללו עבדי השם ולא עבדי אחשוורוש. אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש. אתה לא יכול להגיד, אתה לא יכול להגיד העבדים את ההלל. הקטי עבדי אחשוורוש הר"ן. סיבה שנייה, כתוב שם בגמרא שבאמת למה לא אומרים הלל? כי לא אומרים הלל על נס שנעשה בחוץ לארץ. אז אומר הבית יוסף, כיוון שהנס הזה נעשה בחוץ לארץ, את ארץ ישראל הייתה אז בחורבנה. ארץ ישראל בכלל הייתה במצב לא טוב. כדי לזכור גם כן את ארץ ישראל, איך נזכור את ארץ ישראל? נעשה זיכרון על ידי שנעשה, נגיד, שהעיירות המוקפות חומה מבית יהושע בן נון, שהוא הראשון שנלחם בעמלק, הוא הראשון. לכן גם כן הוא קשור, עמלק, עמל, זרע. אומרת הגמרא, אומר הבית יוסף, אז לכן, כיוון שאנחנו צריכים לעשות זכר, כמו שאומרת הגמרא בסוף פרק ראשון במסכת ראש השנה, צריכים לעשות זכר למקדש, אז אומר הבית יוסף, אם לא היו מחלקים ביניהם, בין הפרזים למוקפים, לא היה זכר לארץ ישראל. היינו צריכים, זאת אומרת, רואים פה בבית יוסף בדיוק משהו הפוך מהרמב"ן. הרמב"ן אומר שהעיקר עמל הזה של פרזים. פרזים הם הראשונים, פרזים יש להם יום מיוחד, הם הראשונים שעשו את הפורים, אחרי זה באו מוקפים. בבית יוסף רואים לא ככה. רואים שהמעלה היא יותר של המוקפים. כי אתה בעצם, למה אתה עושה עוד את דבר? אני חייב עוד יום אחד, הנס הזה פה בחוץ לארץ, בשושן, מה עם ארץ ישראל? מישהו שמע על ארץ ישראל בזמן הזה? איך יזכרו לדורות? בואו נעשה פורים גם בט"ו. גם במקומות שמוקפות חומה מבית יהושע בן נון, זה יזכיר לי את ירושלים, יזכיר לי עוד ערים שמוקפות חומה, יזכיר לי את ארץ ישראל. היא נחרבת עכשיו, איך אני אזכור את ארץ ישראל? אם לא היינו עושים פורים בירושלים, אז היום לא היינו זוכרים שבכלל יש פורים. זאת אומרת שהנס הזה בעצם, לא היינו זוכרים את ארץ ישראל. אז רואים שהבית יוסף בעצם חולק על הרמב"ן. והוא אומר שהפוך, הסיבה שאתה מחלק את ד' ט"ו זה לא בשביל הפרזים, זה בשביל המוקפים. תעשו אותו היום, אז אמרנו בגמרא שלא שייך לעשות, אמרנו שזה מיוחד להם. צריך שיהיה דין מיוחד למוקפים. זאת אומרת, זה ודאי שאי אפשר לעשות אותו יום, כי חייב שיהיה יום מיוחד. בין לרמב"ן, רבן פורת אומר דבר כזה, הוא אומר תעשה אותו יום. זה ברור שהם לא נחלקו בזה שצריך לעשות לכל אחד יום מיוחד. זה ודאי. השאלה למי זה מיוחד יותר? לפי הרמב"ן זה מיוחד יותר לפרזים. לפי הבית יוסף זה מיוחד יותר למוקפים. היום המיוחד, אז היום מיוחד למוקפים, ארץ ישראל, בוא תזכור אותה, היא נחרבת עכשיו, מה יהיה עוד כמה שנים, לא נזכור את ארץ ישראל. אז תעשה יום מיוחד, כדי שיזכרו את ארץ ישראל בחורבנה.
ככה אומר הר"ן באמת, הוא אומר לא קשור ליום מיוחד לזה, הר"ן הוא, בעצם זה הר"ן הארוך פה שכולם מכירים מה שהמשנה ברורה מביא, פשוט זה היה משהו טכני, לפי העניין. היום נוח של הפרזים היה בי"ד, אז לכן עשינו בט"ו. בי"ג עשינו בי"ד. היום נוח של היה בי"ד, אז עשינו בט"ו. לכן בעצם אנחנו באים ואומרים שלפי הר"ן באמת אין הבדל, הכל לפי העניין. זאת אומרת, אם נסכם את זה בצורה של חקירה, יש לחקור מה שעושים פורים בט"ו, האם זה בגלל הכבוד של מוקפים, כן? או שהפוך, זה לא מצד הכבוד של המוקפים, זה בשביל הפרזים. זה בעצם, החקירה הזאת נחלקו בה הראשונים האלה שאמרנו. לפי זה אפשר לומר ככה, הרמב"ן, אנחנו חוזרים, הרב ישראלי, אתה איתי? אנחנו חוזרים לסימן תרפ"ח. הבאנו שהשולחן ערוך פוסק, מה פוסק רב שולם? מה פוסק השולחן ערוך? הוא פוסק שערים המוקפות חומה ממות יהושע בן נון קוראים בט"ו, אפילו הם עכשיו אין להם חומה, ואפילו הם אין להם 10 בטלנים. ואילו מה הרמב"ן סובר? הביא אותו המשנה ברורה, הוא אחש לו, נכון? למדנו שכל אל זיכרון אסתר לומדים כל פרט ופרט, מתייחסים לכל דעה. אז הוא הביא דעה ואוחז ממנה, לקרוא גם בי"ד. הרמב"ן כותב שאם אין בה 10 בטלנים, אז מה? אז קוראים י"ד. זאת אומרת, עיר מוקפת חומה ממות יהושע בן נון, היא לא קוראה בט"ו לפי הרמב"ן, היא קוראה בי"ד. למה? הרמב"ן הולך לשיטתו. העיקר הפורים זה פרזים. כשאתה בא ואתה נותן למוקפין, אתה נותן את הקרדיט למוקפין, תשמעו, אתם רוצים? בבקשה לעשות זכר לנס של פרזים, אין לי בעיה, תעשו זכר לנס. לא בי"ד, ט"ו, תעשו יום אחר. אחרי היום י"ד זה יום מיוחד לפרזים. זה יום שמיוחד להם, וזה יום שהוא קודם להם, וזה היום שהיה בו עיקר הנס, כמו שמבואר. אתם רוצים תעשו בט"ו. אתם לא יכולים, אתם רוצים לעשות בי"ד, אתם לא יכולים. מתי אני אומר שהם יכולים לעשות בי"ד? כי זה עיקר תקנתו, הוא מביא ירושלמי שאומר תקנתו קלקלתו וקוראים, זאת אומרת התקנה היא לקרוא בעיקר, התקנה זה עיקר פורים, התקנה שלו זה י"ד. מתי אתם יכולים לקרוא בי"ד? אם אין לכם 10 בטלנים. אין 10, אין כל כך פגיעה בפרזים. יש פה כמה אנשים מוקפים חומה, אין בהם 10 בטלנים, יצטרפו, יקראו גם הם י"ד. הי"ד לא ייפגע בגלל שיש פה עיר שאין בה 10 בטלנים. מתי י"ד ייפגע? כשיש פה עיר גדולה, מוקפת חומה, יש בה 10 בטלנים. אתם הרי לא עשיתם פורים בשנה הראשונה, אתם אחרי זה אמרתם יש לנו חומה, אז לכן אתם לא תקראו בי"ד. מתי אתם יכולים לקרוא בי"ד? אם אין 10 בטלנים. מה שאין כן, השולחן ערוך שלנו לא למד ככה, הוא למד שבעצם העיקר זה שיש יום מיוחד למוקפים ויש יום מיוחד לפרזים, והפוך, יש מעלה מיוחדת למוקפים שצריך, זוכרים את ארץ ישראל, מה זה משנה אם יש 10 או אין 10? זיכרון לארץ ישראל צריך תמיד לזכור את ארץ ישראל. איך זוכרים? שקוראים במקומות המוקפות חומה, זה לא משנה אם יש בהם 10 או אין בהם 10. ככה למד השולחן ערוך, ולכן הוא פסק שבעצם אין הבדל בכל העניין הזה. זה מה שנוגע להלכה של פורים דה פרזים ופורים דה מוקפים. נסיים בעוד הלכה שקשורה למשלוח מנות, שזה גם חובת היום. דיברנו על מקריאת מגילה, נדבר על משלוח מנות. שתיהם בעצם זה חיובים של המגילה, אי אפשר לקרוא את המגילה ולא לשלוח מנות. עיניהם של עניים נשואות למקרא המגילה. אנחנו רוצים לשאול 3 שאלות במשלוח מנות, להסביר את היסוד של משלוח מנות בקצרה, ועם זה להיכנס לתוך האווירה של אחד באדר שמכריזים על השקלים. יש שאלה ראשונה. השאלה הראשונה, יהודי שלח משלוח מנות, משלוח,
המשלוח לא הגיע. הוא יצא ידי חובה. שלח, כל משלוח. שאלה איך היה? לא קיבלנו כלום. לא קיבלנו. שאלה שנייה. השליח מגיע עם המשלוח, דופק בדלת. פותחים לו את הדלת, לא מצליחים לפתוח כי המשלוחים שהגיעו כבר אי אפשר לפתוח את הדלת. הוא בא, הוא אומר לו איפה אני אשים את זה? אין לי איפה לשים את זה. אני שמח, אבל תודה רבה, לא לקח. הוא קיים את המצווה הזה שהוא הלך, חזר עם המשלוח, לא הביא לו. שאלה שנייה. שאלה שלישית, בעל הבית היה עד דלא ידע, קיים את המצווה בהידור, הביאו לו את המשלוח, ואחרי זה אמרו לו איך היה המשלוח, הוא לא זוכר כלום. הוא לא זוכר שום דבר. מה קרה עם זה? הוא לא יודע שום דבר. מה הדין? 3 שאלות. משלוח לא הגיע, הוא נגנב בדרך. לא רצה לקבל אני עמוס. דבר שלישי, לא זוכר, קיבל לא קיבל. חתם סופר באור החיים קצ"ו. חתם סופר, אור החיים קצ"ו, הוא מביא את תרומת הדשן. תרומת הדשן קי"א. כותב תרומת הדשן, מה הסיבה הזאת של משלוח מנות? אומר תרומת הדשן, כדי שכל יהודי, אפילו העני ביותר, יהיה לו משהו. יהיה לו מה לפתוח שולחן. יהיה לו משהו, שלא יהיה מצב, איך אני אעשה סעודת פורים? אין דבר כזה, כי שלחו מנות. 2 מנות לאיש אחד. דרך אגב, הריטב"א כותב למה במנות לאיש אחד ובמתנות לאביונים לשתי אנשים. מנות, 2 מנות לאיש אחד. ומתנות, 2 מתנות לשתי אביונים. ככה הגמרא דורשת במגילת דף ז, נכון? יש לך תשובה הרב ישראלי? התשובה היא כזאת, אדם, אומר הריטב"א יסוד, אתה לא יכול לחייב בן אדם שיהיה לו הרבה חברים. הלוואי ויהיה לו חבר אחד. אז שיהיה חבר אחד, רע אחד, 2 מנות לאיש אחד. אבל עניים לא יחדל אביון מקרב הארץ, מיעוט רבים 2, לפחות שיקיים את המצווה, 2 מתנות לשתי עניים. אומר תרומת הדשן, הביא אותו החתם סופר, הסיבה היא כדי שלא יהיה מצב שעני לא יהיה לו. זה תרומת הדשן. רבי שלמה אלקבץ חיבר את לך דודי, הוא חיבר ספר מנות הלוי, כולו על מגילה. מנות הלוי, ספר גדול, מנות הלוי. הוא כותב שהסיבה שצריך לתת משלוח מנות זה כדי להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. הפך ממה שאמר המן הרשע, ישנו עם אחד מפוזר. זה מפוזר. תראה איך הם נותנים אחד לשני להרבות אהבה ואחווה. אומר החתם סופר, יש מחלוקת בפוסקים, הרמה פה כותב בתרצ"ד, הזכרנו אותו, כותב פה הרמה בין חיוב משלוח מנות, אומר הרמה בסעיף ד', הוא אומר, חייב אדם לשלוח מנות, אז הוא כותב הגעה, ויש לשלוח מנות ביום ולא בלילה, ואם שולח מנות לרעהו והוא אינו רוצה לקבלם או מוחה לו, זו השאלה השנייה, לא? רמה תרצ"ה סעיף ד' ברמה, שולח מנות והוא אינו רוצה לקבלם או מוחה לו, יצא ידי חובה. אומר הפרי חדש במקום, לא ידעתי מניין לו. פרי חדש, לא ידעתי מניין לו. מה פשט? אומר, אתה מסובר, נחלקו בטעמים האלה של תרומת הדשן והמנות הלוי. מה הטעמים אותם? הטעמים אמרנו, טעם של תרומת הדשן זה כדי שלא יהיה מצב שאני לא יהיה לו מה לאכול. הטעם של המנות הלוי זה כדי להרבות האחווה. אז הרמה שאמר שיצא ידי חובה, כי הוא למד כמו מנות הלוי, להרבות אהבה ואחווה. אבל הפרי חדש למד כמו תרומת הדשן, שכדי להרבות סעודה, פה לא הרבאת, הוא לא משנה שהוא יש לו הרבה שם, הוא לא רוצה לקבל, אז תכלס בשטח לא הבאת לו עכשיו עוד, אין לו ריבוי. או, אז אם, זה קודם כל מה שנוגע לכאורה לשאלה השנייה. מה הדין
לכאורה, אם נגנב לו, אז הכתב סופר, הוא בא אחרי החתם סופר, הכתב סופר, הוא מביא שם בקמ"א, הוא מביא עוד נפקא מינה, ולכאורה זה יענה לנו על השתי שאלות האחרונות. אם הוא נתן את זה בעילום שם, פותח את הדלת, רואה משלוח מנות, אין, לא יודעים מי.